אחרי 4 שעות של דיונים במשרד ראש הממשלה התקבלה החלטה, כל הישראלים השבים מחול ייכנסו לשבועיים בידוד כדי לבלום את התפרצות נגיף קורונה. בישיבה שבה השתתף ראש הממשלה, ראש המועצה לביטחון לאומי, משרד הבריאות ושרים, נתגלו חילוקי דעות האם להרחיב את ההגבלות בעקבות החשש מפגיעה ביחסים הדיפלומטיים ובמסחר עם ארצות הברית ומדינות נוספות. This has to be a worldwide effort. It's not who gets there first, but how do we all get there first? This is the first point. Improving testing, it's absolutely critical. Of course, looking for a vaccine as well. משרד הבריאות עדיין ממשיך במאמצים לאתר את מקור ההדבקה של חולה מספר 29, חולה הקורונה היחיד בישראל שעדיין לא ברור כיצד נדבק. לבית חולים בלינסון הגיע אתמול גבר בן 40 שעובד במדה עם תלונות של שיעול וחום, נמצאה דלקת ריאות והובחן כלוקה בווירוס הקורונה. היום פורסם מסלולו בימים האחרונים. ב-28 בפברואר שהה בבית כנסת של חב"ד ביישוב עיניו ב5 אחר הצהריים, וכך גם ב10:30 בבוקר של המחרת, 29 בחודש. במהלך הימים הבאים שהה בקניון ובמרכול השרת בפתח תקווה, הצביע בקלפי ביישוב עיניו, וביקר בבית אבות ובקניון רב שפע בירושלים ובבית כנסת בטלסטון. המקום האחרון שביקר בו בשבת, 7 במרס לפני יומיים, היה המרכז הרפואי באלעד ברחוב רבי עקיבא לאחר שחש ברע. לצערנו הרב, התבשרנו הערב כי אחד מאנשי הצוות של מגן דוד אדום הוא נסע בנגיף הקורונה. מצבו של העובד יציב וטוב, מגן דוד אדום ימשיך ויסייע לעובד ולמשפחתו. ובינתיים הצטרפו היום לעשרות אלפי המבודדים יותר מ-100 תלמידים ומורים בבית הספר הדו-לשוני בירושלים שביקרו בימים האחרונים סמוך לבית לחם. בבית הספר הדו-לשוני בבית צפפה במזרח ירושלים הסתבר שקבעו כללים למי אסור לבוא לבית הספר, והכללים לא נשמרו. ולכן התקבלה החלטה, נוכח היעדר ההכפפה לכללים, הוחלט את בית הספר הזה לסגור ולא לקיים את שגרת הלימודים. בסך הכל נמצאים עד כה כמה אלפי תלמידים ואנשי צמד בבידוד. במשרד החינוך כרגע מבהירים שעדיין לא ברור האם יאריכו את החופש של התלמידים. אין שום החלטה שלא לקיים לימודים כפי שזה מתוכנן. ביום חמישי הבא עלינו לטובה, חוזרים מחופשת פורים ושערי מוסדות החינוך נפתחים. זו התוכנית לשעה זו. ב-480 אלתרו איך לחסות את המשאבים הראשונים. בתחבורה הציבורית, בניסיון להקטין עד כמה שניתן את מעגל הנדבקים, פורסמו היום הנחיות האוסרות על נוסעים לשבת בסביבת הנהג, וההנחיה שלא לעמוד באוטובוסים כדי להקטין את הצפיפות. זה הגיוני בכלל? זה יעזור לכם? זה יגן עליכם? בימים הקרובים, ככל שיעלה מספר החולים, צפויים להינקט צעדים נוספים במרחב הציבורי.